והחיוש והומור, זה לא נשמע. מה זה? בואו נשבור את החלון. מי זה המטומטם הזה? איזה השימוש. איזה רכב זה? לא למדו לקח אנשים. זה פג'ו, פג'ו. אתה יכול ללחוץ בה על הדלת חמוד? לא, הוא בהלם מסכן. חמוד, חמוד. תפתח פה, תפתח את הדלת. תשים, אני לא מכיר את האוטו. טוב, תעזבו את הילד, בינתיים הוא בסדר. לא, לא, אתה איזה חום בחוץ. כן, הוא מזיע, הוא מזיע. הוא לא במצוקה. נראה לי זה המטומטם. לא במצוקה. נראה לי זה המטומטם. הוא כבר חזור. זה לפתוח את הכפתור? לא יחס וחלילה, רגע, שנייה. רגע, נראה לי זה המטומטם. אבל איך אתם משיגים לו? מה זה? איזה אחריות? איזה חלון? איזה חלון? הם נסגרו. זה ממש חוסר אחריות.